החלטת למכור את הדירה שלכם, אז קודם כל שיהיה המון בהצלחה. שמי רוס, אני מתווך נדל"ן בעכו, וכאן בסרטון אני רוצה להציע לכם הצעה שאולי יהיה לכם קשה לסרב לה. תראו, אתם בתור בעלי דירות בטח רוצים להשיג שני דברים עיקריים. קודם כל, להשיג את המחיר המקסימלי עבור הנכס שלכם, וגם לעשות את זה בפרק זמן הכי קצר שאפשר. אז איך השירות שלי יכול לעזור לכם להשיג את שני הדברים? תראו, אנחנו לאורך זמן פיתחנו שיטות מאוד מתקדמות שעוזרות לנו להגיע לקונים פוטנציאליים שמסתובבים בשוק ומחפשים דירות כמו שלכם. וזה עוזר לנו גם לקבל כמה שיותר הצעות מחיר ולהגיע לאותו מחיר המקסימלי כמו שאמרתי בתחילת הסרטון. וזה גם גורם לנו לעשות את זה בפרק זמן יחסית קצר. דבר נוסף, השירות שלנו הוא מתבסס אך ורק על הצלחה בלבד. זאת אומרת, אם לא הצלחנו בפרק זמן קצר להשיג לכם את המחירה לבית, אז אתם לא משלמים לנו שום דבר, ואנחנו ממשיכים כל אחד בדרכנו. דבר נוסף, כל התהליך, בעצם של אנשי מקצוע, כל התהליך הבירוקרטי, אנחנו גם לוקחים עלינו, זאת אומרת, אתם מהרגע שמתחילים לעבוד איתנו ועד לחתימת ההסכם המחירה, אתם נמצאים איתנו ואנחנו מלווים אתכם לאורך כל הדרך, שזה עוזר לכם להיות בראש שקט בתהליך המחירה שלכם, ואני בטוח שזה מה שאתם רוצים. אם אתם מעוניינים, אתם מוזמנים כאן מתחת לסרטון להשאיר את הפרטים שלכם, ואני אצור אתכם קשר בשעות הקרובות, וידאג לתת לכם את כל המידע הנוסף שמעניין אתכם על התהליך עצמו. אז נשמח לשמוע ממכם ולהתראות.